אנחנו אסירים בעזה שרוצים לספר לכם על המצב שלנו. ואנחנו גם רוצים שתדעו שאת המילים האלו לא החמאס ביקש מאיתנו לומר. ולא, זה לא סרטון שהמטרה שלו זה לוחמה פסיכולוגית, אלא זה אנחנו שביקשנו והתחננו להשמיע את הקול שלנו. אז אנא מכם, תשמעו אותו. עד לפני העסקה האחרונה, עד לפני ה-19 לינואר, כשהמעברים היו סגורים לכל אורך המלחמה, המצב היה מאוד קשה. כמעט לא היה אוכל, ולא היה לנו מקום בטוח להיות בו, והתנאים היו קשים למחיה. והכי גרוע זה שלא ידענו אם נחיה או נמות. כשהעסקה החלה ונפתחו המעברים לסיוע מינימלי ואוכל, חיילי החמאס החלו לדאוג לנו למה שאנחנו צריכים ולמה שאנחנו מבקשים, והאכילו אותנו, ולא רק בשביל שנחיה, אלא גם כשנרגיש טוב יותר. ממש הרגשנו שהאור קרב, ראינו את האור, התחלנו לנשום, האמנו שכל זה הולך ולהיגמר. ודווקא אז, כשהסוף קרב, קיבלנו את המכה הקשה מכל. ב-18 למרץ, ממשלת ישראל החליטה לתקוף אווירית את הרצועה. מתקפה שכמעט הביאה לסוף שלנו. אני יודע שהם מספרים לכם שהם מתכוונים להחזיר אותנו הבית, אבל שתדעו שאותה מתקפה של אתמול, זה היה הרגע הקרוב ביותר לסיום שלי ושל החברים שלי. ראינו את המוות מול העיניים. וכרגע, לאחר המתקפה, שהמעברים סגורים, הכל חוזר לקדמותו. האוכל עומד להיגמר, התנאים מתחילים להיות קשים, ואין לנו אף מקום בטוח להיות בו. אנחנו רוצים שתדעו את זה.